בנות, תקשיבו שנייה אחת, ככה יהיה לנו בעזרת השם מזכרת מהמקום המהמם הזה, יפה לך. איזה יופי, תקשיבו, הגענו פה, יש לנו זכות מאוד גדולה, אנחנו נכנסות לקבר יתרו, וכולם הורידו נעליים, להוריד נעליים, לשים מטפחת ראש. לדלג מעל הסף, לא לדרוך על הסף. לא לדרוך פה על הסף, ולדלג, ותראו כמה המקום הזה מהמם. קבר יתרו, ידוע שהדרוזים הגיעו מיתרו, שהיה עובד אלילים. יתרו זכה לפרשה שלמה על שמו. זכות מאוד גדולה להגיע אליו. אני ממליצה לכל יהודי ויהודייה לבוא לפה. הם מאמינים שהמקום הזה הוא מאוד מאוד קדוש, ואכן אמר זאת הרב קניבסקי, כן לבוא לקבר יתרו. בסוף ימיו הוא התגייר, רק מהשמועה, בלי לראות, בלי לבקש הוכחות, וידוע שיתרו בסוף ימיו זכה לחזור בתשובה. שזכותו תגן בעד כל עם ישראל, נזכה לראות במהרה את השבויים שלנו חוזרים, שיש שלום בעם היהודי, בשורות טובות, זיווגים לכל הפנויים והפנויות בעם ישראל, זיווגים הגונים בעזרת השם בעם ישראל במהרה לכל הפנויים והפנויות, רפואה שלמה לכל עם ישראל, פרנסה בשפע. עוד פעם נבקש על השבויים שנראה אותם עין בעין במהרה. ברוך השם, איך שעידן עכשיו הגיע, עידן בן יעל. תודה בורא עולם על הזכות, על השליחות להתפלל על עם ישראל ולראות ישועות. גם פה כל עם ישראל יראו ישועות, אמן. פרי בטן, פרנסה, רפואה, כל משאלות הלב יתגשמו לנו לטובה ולברכה, אמן ואמן.